אורלי ויטל רצתה להתגרש מבעלה לפני 13 שנים, אבל הוא בחר להיעלם ולהבריז מבתי הדין הרבניים, עד שגם נעלם כאילו בלעה אותו האדמה. 7 שנים אחרי שהוא נעלם והשתמש בזהויות בדויות, הוא נמצא בדרום תל אביב, גם נעצר, ולמרות הכל הוא עדיין מסרב לתת לגט. אורלי ויטל, שלום לך. שלום בן. אורלי, 7 שנים מאז שבעלך לשעבר נעלם, מסרב לתת לך גט, עדיין הוא משאיר אותך לבד עם 4 ילדים, כביכול נשואה לו. ספרי לנו איך עברה כל התקופה הזאת עבורך. לא קל, לא פשוט ככה להיות בחוסר ודאות מה קורה איתך, מה קורה איתי, מה קורה עם הילדים. יש לציין שזה אומנם 7 שנים מאז שהוא נעלם, אבל אני 13 שנה מחכה לסיים את הסאגה הזאת של הגירושין. ובאמת מאז שהוא ברח, אז אנחנו מתמודדים בסוג של עם שד. הוא יצר אגב קשר עם הילדים לאורך התקופה הזאת שהוא נעלם? למעשה הוא יצר קשר אתמול, אבל כל השנים האלה ממש שום קשר, שום דבר. אתמול הוא החליט שהוא יוצר קשר מהבית מעצר. זה היה בשבילהם לא פשוט בכלל, לשמוע אותו אחרי 7 שנים. זה לא חיים. נעצר, כמו שאת אומרת, סרבנות גט יכולה להגיע לכדי עבירה פלילית, אבל עדיין גם עכשיו הוא מסרב לתת לך גט כרגע? זאת אומרת, מה האינטרס שלו כל השנים האלה? את יכולה להבין? נכון. למעשה, בתחילת התהליך, לפני 13 שנה, זה היה עניין של כסף. היו כל מיני מחלוקות שהם נפטרו ברבות השנים. ויש לציין שאפילו הם ויתורים מאוד מאוד גדולים מצידי. וגם בשנים האחרונות, כשהוא נעלם, היה כל מיני ניסיונות של סחיטה מצידו, מצד השלח שליחים וכאלה. אבל היום, אחרי שהוא נעצר, הוא עדיין טוען שמגיע לו כספים ממני, והוא מתנה את זה בקבלת הגט, במתן הגט. זה לא משהו שצריך לקשור אותו לגט בשום אופן. כן. יש לציין שבכלל כל הטענות שלו הן טענות שווא, אבל בהנחה שהוא צודק, יש בית משפט שיפסוק את זה. את יכולה אבל, אורלי, להסביר קצת לצופים במה מתבטאת הפגיעה במסורבת גט כל כך הרבה שנים, מלבד עצם זה שללא הגט את לא יכולה להתחתן בשנית כמובן, כמה זה קשה לחיות במצב הזה? אז כמו שאמרת, הדבר הכי משמעותי זה באמת החוסר יכולת להמשיך זוגיות, לקיים זוגיות בכלל. במיוחד בציבור החרדי שאני משתייכת אליו. יש נשים שזה באמת פוגע להם במקום המאוד מאוד עמוק, כי זה פוגע. אבל אני אישית ממש המשכתי את החיים מכל בחינה, באמת מכל בחינה. הקושי לגדל את הילדים הוא באמת קושי לא פשוט. התמודדתי גם עם קושי בפרנסה בשלב מסוים, זה להיות חד-הורית ולפרנס יחיד, להיות מפרנסת יחידה, זה גם לא פשוט. אבל עצם השלילת החופש במתן האפשרות שלי לבחור לי לכתוב את הסיפור חיים שלי, עם מי אני רוצה לחיות, עם מי אני רוצה להקים זוגיות, זה אומנם עם כל הכוח וכל העוצמה, זה אישו. זה נושא שהוא מאוד מאוד קשה ומאוד... זה החלק הכי קשה. אז אנחנו נקווה שעכשיו תהיינה באמת בשורות טובות, ואחרי 13 שנים תוכלו לקבל את הגט שאת כה מייחלת לו. אורלי ויטל, תודה רבה לך ששיתפת אותנו בפרשה הכאובה הזאת. תודה רבה לכם. והנה מה שאמרה לנו פנינה עומר, מנכ"לית ארגון יד לאישה, שסייע במציאת אותו סרבן גט. החודשים האחרונים ביד לאישה היו חודשים של ניסים. הצלחנו להביא לשחרורן של נשים רבות אחרי 13, 14 ו-18 שנות הגינות. אנחנו מקוות שעוד לפני החג הקרב ובא, רונן יתעשת, ישחרר את אשתו ויצא גם הוא לחיים של חירות. שנה טובה. יפה, נאמר שניסינו גם לקבל את תגובתו של רונן ויטל, אבל טרם הגיעה אלינו תגובה כזו. אם הוא עדיין מעוניין, אנחנו כמובן נשמח להביא אותה.